היום 24 יום לעומר, שהם 3 שבועות ו3 ימים. הרחמן הוא יבנה בית המקדש ויחזיר העבודה במקומה במהרה בימינו, אמן. תפארת שבנצח. לחיות את הנצח, טוב, זה עלול להיות מסוכן. אתה יכול להתנתק מכל העולם, להסתגב ולהסתופף עם עצמך, ולהתעסק כל היום בתפילה ובלימוד תורה. אבל האם זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו? ברור שלא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתחתן, שנקים משפחה, שיהיה לנו ילדים וחברים. הוא רוצה שנעבוד, כמו שכתוב בתורה, נו, 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. והוא אפילו רוצה שנדע ליהנות מהחיים. התלמוד הירושלמי אומר שעתיד אדם ייתן דין וחשבון על כל שראתה עינו ולא אכל. מצד שני, אנחנו כל כך רוצים להתעלות מעבר ליומיומי, מעבר לגשמי, להיות מחוברים לאין סוף. זה מצריך איזון, והרבה ממנו. כן, כן, אפילו הנצח צריך איזון. איך מאזנים בין קודש וחול, בין הרגעי והנצחי? יש לכם טיפים, עצות טובות? תכתבו פה בתגובות שאני אמד גם מכם ושימדו גם אחרים. תפארת שבנצח, כי צריך לדעת לאזן בין הנצח לחיים החולפים. טוב.